כך את התהילה, ולמעשה הוא החיקוי. באים הלעיפים הכי גדולים של המלך. אני המקורי. נגנבו מאחרים. פעם ראשונה שאני שומע את זה. ים של דמעות אני הקלטתי הרבה לפני זוהר ארגוז. חמישי בצינור. לא זוהר ארגוב, לא אוהב. על ההיסטוריה הגנובה של זוהר ארגוב. שלא ידענו, כתבנו עממי, מה לעשות? הצינור, ההיסטוריה הגנובה של המלך, 50:10 בערוץ 10. אורי אבן מצטרף אלינו, אתה צללת על ההיסטוריה הגנובה של זוהר ארגוב. כן, ערב טוב, מיד נשדר כאן תחקיר היסטורי על השירים המוכרים ביותר של זוהר ארגוב, שירים שכולנו חשבנו שנכתבו במיוחד עבורו, אבל חוקר המוזיקה דודי פטימר נבר בתקליטים, מהם עולים שמות של יוצרים ומבצעים שלא קיבלו קרדיט ונשכחו. מערכת הצינור יצאה לחפש את האנשים שעומדים מאחורי השירים של המלך. הנה הכתבה של מאיה נהור, יאיר קמפל ושלי. האלבום הראשון של זוהר ארגוב יצא בשנת 1980. השיר מלאך ילדה נחשב עד היום לאחד מהלהיטים של זוהר. אבל כמה חודשים קודם הקליט את השיר במקור הזמר יחזקאל מטרי, שהשיר נכתב לו במיוחד. מלאך ילדה בקושי שומעים אותו. זה, הוא הקליט את זה במקלט, הפר, עם הטייפים הסלילים האלה. שתביני, זה ישמיעו ברדיו. מלאך ילדה, מלאך ילדה. היו לי תקופות, וואו, אני... ממש, ממש הייתי יושב עם עצמי ואוכל את עצמי. לא, לא, לא סיפרתי, אפילו לא לילדים שלי. אפילו לא לאשתי. ועוד אחרי שראיתי שכל כך תעודה כזאת היה לשיר הזה, וואו, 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 וזה כאילו כל הזמן סכינים, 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 סכינים. אין בן אדם בארץ שלא מכיר את השיר מלאך ילדה. אין, גדולים, קטנים, אבל לא יודעים שזה אני. לא זכיתי שישמעו אותי. לא ברדיו ולא בטלוויזיה, ואני המקורי, זה מה כואב לי. כאילו הוא לקח את התהילה, ולמעשה הוא החיקוי. מלאך ילדה. שלומי שבת שר אותו, ישמעו אותו ברדיו. אייל שר אותו, ישמעו ברדיו. את של כולם ישמעו, ורק את שלי לא. אגדות נרקמות בלילות. היום אני בבית, אני לא עובד. זהו, חי מהבטחת הכנסה, אין עבודה. אני גם חולה. אז יחזקאל מטרי נשכח. לוקח את זה, זה הקדמה, אז אני לוקח את זה אליו. אבל חוקר המוזיקה דודי פטימר אומר שלא רק מבצעי השירים המקוריים נשכחו, יחד איתם נשכחו, או גרוע מזה, הושכחו חלק מהיוצרים. ואת השיר הוא כתב את מילותיו העבריות לאהובתו, ציונה. כתבתי, נזכר אני במבטך, לפי המתרשים של התמונה שהייתה מולי. כביכול רשום על התקליט עממי, שזה אומר באותה תקופה שלא ידעו מי כתב, מי יצר או לא רצו לדעת. למעשה הלחן הוא לחן טורקי, ואת השיר הקליט לראשונה שאול ישראלי. מי שהפיקו וניהלו את זוהר ארגוב היו האחים ראובני. נזכרתי לראובני, אמרתי לו רק רגע,
אתה לקחת את השיר הזה מהתקליט שלי, שם כתוב מי כתב את השיר, ואתם כותבים אחר כך, כותב לא ידוע, למה כל הבלוף הזה? מעניין אותי גם מה מבחינת זכויות היוצרים, כי עממי, והשיר נחרש ברדיו, אז איפה הכותב המקורי? אף אחד לא חשב. כשהייתי זאת לרובני, אמרתי לו, למה לא ידוע? אז הוא אמר לי, לא, אני ערכתי את זה. אתה מבין? זה כואב. ניקולס, זה הדוד של שלומי סרנגה, אוקיי? אוקיי. לא נכון. נשמע את זה. בזמן לר בנדה דיליגי בסבידים או בנדר בנונה מוטולו גברתים בעבר היו זמנים שהיינו מבלים עם הרבה לילות בגן כמו סיפור נושא. אבי, אתה הקדיש לך כבר היום הרבה שירים. עכשיו נקדיש לקהל ים של דמעות, בבקשה. ים של דמעות, אחד מהשירים הישראלים האהובים בכל הזמנים, נגזל. 45 שנים אווה פרנסיס שמרה את הכאב בבטן ולא דיברה עליו. כך היא נשמעה בשיחה עם מאיה נהור שלנו. אני תוהה אם יש אפשרות שנגיע, שגם יראו אותך. וואו, בעצם... אווה פרנסיס הייתה זמרת מוכרת בסצנת מועדוני הסן רמו הישראליים בשנות ה-70. זה פחד אלוהים. לא יודעת, נדבר על זה, אני לא יודעת, אני צריכה לחשוב על זה. והיא הזמרת ששרה במקור את ים של דמעות. לאחר ניסיונות רבים, בסופו של דבר אווה פרנסיס הסכימה לשבת מול המצלמה ולפתוח את הסיפור לראשונה. הוא פרסם את השיר בגדול. אין בן אדם בארץ שלא לא מכיר את השיר. אבל זוהר ארגוב, לא אווה פרנסיס. זה טוב, אתה מוציא לי דברים מהנפטלין שאני לא זוכרת. זה ספר של אז, של כל השירים שהיו, שהקלטתי ולא הקלטתי, שהופעתי. זה הראשון, ים של דמעות. How's that? זה שיר יפה. מקסים. זה מרגש. אני נורא מתרגשת. That's it. באמת, כל השנים אולי לא דיברת על זה, שזה שיר שלך. למה? פחדתי מתגובות לא טובות. של וואו, מה היא מדברת? אף על פי שיש לי את כל ההוכחות שאפשר. יש לי עוד את הסלילים של ההקלטה שלי. את השיר הים של דמעות אני הקלטתי ב-71. שזה הרבה שנים, הרבה לפני זוהר ארגוב. בשנות ה-70 אווה ירדה מישראל ועברה לדרום אפריקה, ובאמצע שנות ה-80 היא טסה לביקור בארצות הברית, ואז. הלכנו לאיזה מועדון, עלה שם זמר ששר ים של דמעות. אני נורא שמחתי, כי אמרתי, וואו, השיר הזה עוד חי? אז אמרו לי, מה זאת אומרת, זוהר ארגוב? גדול, אמרתי, אוקיי, לא התווכחתי עם אף אחד. לא מרגישה החמצה אדירה? כן. כן. אני לא אשקר. אבל מה יכולתי לעשות? מה? תגיד לי אתה.
קיץ 2003, חוף ניצנים, גמר כוכב נולד הראשון. נינט מבצעת את ים של דמעות וזוכה במקום הראשון. אני זוכרת, ראיתי, ישבתי והקשבתי, וכל הילדים פתאום שלי קפצו. מאמי, it's your song. Yeah, it used to be. כמעט צרחתי לה על הטלוויזיה, תגידו את השם שלי, רק להזכיר, לא יותר מזה, אני לא צריכה הופעות יותר. התקליט ים של דמעות הופק על ידי האחים בן מוש. למרות זאת, הניסיון היחיד של אבא לשתף בתחושותיה דווקא את האחים ראובני, נכשל. אני זוכרת שפגשתי את ראובני, ששמעתי שהוא היה המרגן שלו, שאמרתי לו שזה שיר שלי, הוא צחק בפנים. רק אמר, זוהר אהב מאוד את השיר שהוא שמע והוא הקליט. זו הייתה התשובה. שטויות זה. לא זוכר משהו כזה, זוכר שנפגשנו באקראי, במועדון הוליווד. הייתי אז עם חיים משה, הייתי כבר שנה וחצי בלי זוהר. השיר ים של דמעות דרך אגב, הוא קלט. לא דרך אחים ראובני, אלא אצל אחים בן מוש. אני לא זוכר מה היא אמרה לי או מה זה. אבל אתה אמרת על הדבר כזה, התחקת. אתה רוצה שאני אזכור מה אמרת לפני 22 שנה, אתה רוצה שאני אזכור. וזה מה שמספרת לנו זמיר אכן, כותב את השיר. זוהר גוב, בעצם הקליט את השיר, ללא בקשת רשות, בטח לא שלי, כי אני הייתי אז באירופה. קולי שוברת הדממה. גם אבא פרנסיס נשכחה. את ישמע. מעניין איך לקחו זמר והפכו אותו למוצר מכונת כסף, אפשר להגיד. בלי לבחול בשום אמצעים, כאילו, בין אם זה עיבודים, אין פה קרדיטים, בין אם זה הלחנים, בין אם זה השירים. זהו. עכשיו, נגמרו לי המילים. כבר לא עניין אותי שום דבר. אחרי כל כך הרבה שנים כבר לא... You give up. זה, אני מאמין שהרעיון הזה איתכם, זה הפיצוי שלי. יאללה, ובעזרת השם, ערוץ 24, הזמינו אותי ביום שישי. אז סיימנו בחיוך בכל זאת. אני בטוח שאתה יכול לסדר להופעה בערוץ 24 עם הקשרים שלך. כן. אורי, עבודה מדהימה, אגב, באמת עצוב לראות. תודה. בשבוע הבא אנחנו נביא את תגובת מאיר ראובני, התגובה המפורטת לדברים בפרק נוסף בסדרה, אבל לפני כן חשוב להדגיש, כמו שאנחנו אמרנו בכתבה, ים של דמעות לא הופק על ידי האחים ראובני, אלא על ידי בן מוש הפקות. לגבי נזכר אני במבטך, ראובני הפקות טוענים שהשיחה הטלפונית בין שאול ישראלי למי מהאחים לא התקיימה כלל, ושהם ישמחו לעזור לישראלי לעמוד על זכויותיו מול אקום. לגבי מהלך ילדה ראובני שילמו על הזכויות ועל ההפקה, וקברים זה דבר נהוג. כן. זה בטוח. אתה כאמור תחזור אלינו בהמשך כבר היום, כן, עם הפרק השני של הסדרה, סיפור מאחורי הפרח בגני, קטע קצר כבר עכשיו. כסלון זהב לפרח בגני, מילים ולחן, אביהו מדינה. הנה, מעכשיו זה נשמע כמו דלילה של זמיר אכן, ממש מזכיר הבתים, שים לב. את גופה משכה בשמן מור ובסמים. אני עם זוהר ידע שיש שיר בשם דלילה. אהלן אביהו. שלום. כן, אז זה בהמשך היום. תודה רבה אורי. ועכשיו נצרף אלינו את תקווה עם היהלום שבכתר של תחקיר ההיסטוריה הגנובה של זוהר ארגוב, הפרח בגני. כן, לרר, שוב ערב טוב. אחד מהשירים היותר מזוהים עם זוהר, גם בזכות הביצוע המכונן שלו, מאוד מזכיר בלשון המעטה שיר אחר שנכתב 3 שנים לפניו, אהבת דלילה. מה מלחינת השיר המקורי חושבת על הדמיון בין השירים, ומה אומרים מלחיני השיר הפרח בגני? הנה הכתבה של מאיה נהור, יאיר קמפל ושלי. כסלון זהב לפרח בגני, מילים ולחן, אביהו מדינה. מיום אביב, בהיר בצח, אותך אני זוכר. השיר פרח בגני זכה בחגיגת הזמר העברי. אני מרגיש שיגעון,
אמר זוהר ארגוב שזכה במקום הראשון. השיר שזיכה אותו בפרס הראשון, הפרח בגני, נכתב והולחן על ידי אביהו מדינה. זוהר ארגוב, ענה. השיר גם זכה במקום הרביעי במצעד הפזמונים של אותה השנה, ואפילו הוא שמו של רחוב בהרצליה. בוא נשמע קצת צלילים, אתה יודע. חוקר המוזיקה דודי פטימר טוען שהלחן של הבית בפרח בגני נלקח משיר אחר שיצא קודם. הנה, מעכשיו זה נשמע כמו דלילה של זמיר חן, ממש מזכיר הבתים, שים לב. את גופה משכה ושמן מור ובסמים למצחק השרת ארת נזר שושנים עכשיו המוואל, לשתים עליך שמשון. לשתים עליך שמשון, לשתים עליך שמשון. מעניין אם זוהר ידע שיש שיר בשם דלילה. אהלן אביהו. שלום. אז רצינו לדעת מה אביהו מדינה, אחד מהאנשים שחתומים על הלחן של הפרח בגני, חושב על הדמיון בין השירים. יש דמיון. כן, הפרח בגני זה 82. אז מה אתה אומר? אולי שמעת את זה באחד מהמועדונים? אני לא יושב מועדונים. אני מזמין את אביהו מדינה, איתי יחד. כפיים, כפיים, איפה כפיים? אני לא מכיר את השיר הזה. זאת אומרת, אתה שואל אותי, אני שומע אותו פעם ראשונה. הוא מוכר לי בגלל שהוא דומה לפרח בגני. אני גם לא יודע אם מה השפה שהיא שרה בו. עברית, עברית. עברית? תשמע, אנחנו עשינו זה אז ספונטני, אני לא יודע בדיוק מה. אני חושב שההתחלה דווקא מה שהיא אומרת זה קטע שלי, אני חושב. נו, אז מה? אז מה? מה לא בסדר? זה שהיא לא התפרסמה. אתה אולי שמעת את הבית מאיזה שיר אחר? יכול להיות, אולי זה, אתה יודע, אני מנגן הרבה שנים. יכול להיות שזה לא שלי. שמעתי את זה מאיזה מקום, כל לחן זה יכול לקרוא דבר כזה. מאיה נהור שוחחה בטלפון עם הכותבת, המלחינה והמבצעת של השיר אהבה דלילה, זמירה חן. אהבה דלילה, זה הייתה שירה של כל ישראל, וזה היה מאוד פופולרי, השיר הזה הושמע הרבה מאוד בכל ישראל. אולי שמעת ברדיו, נכנס מאוזן אחת, יצא אוזן שנייה, כל יכול להיות. אתה כאילו לא נתקלת בשיר אף פעם? שנת 70 הייתי חייל בסדיר. מאז הלכת יומי קודר ארוך ומשעמם, לשב רוצה אני לשכוח או להתעלם. מחלבות ראשו גילך אהובת עוד לילה. פתאום אתה מרגיש משהו דומה, אבל אתה לא בטוח שזה ממש נלקח ממך או משהו, זה מאוד מזכיר. זה מוזר, כל הסיפור הזה. כן, בשבוע הבא אנחנו נביא את תגובת מאיר ראובני, תגובתו המפורטת לדברים בפרק נוסף בסדרה. אבל לפני כן חשוב גם להדגיש שלגבי הפרח בגני, האחים ראובני רכשו את השיר מהיוצרים והזכויות עליו הוסדרו באקום. דבר נוסף, כמו ששמת לב, העיבוד גם מאוד דומה לשיר דלילה של זמיר חן, לא רק הלחן אלא גם העיבוד. המעבד של הפרח בגני הוא לא אחר מאשר ננסי ברנדס. ברנדס הגיב לטענה הזאת בריאיון לתוכנית של לאה לב ושי גולדשטיין ברדיו 103 FM. איך אתה מסביר את זה? אתה איבדת את השיר הזה. אני איבדתי, קודם כל, אני מקווה מאוד שלא ירצו שאני אסביר את כל הזכויות בחזרה. אתה צריך, חביבי. אני בתור מני, אני מרגיש מאוד מאוד טוב, שזאת אומרת שזה לא רק אנחנו. זה רומני גנב. אתה רואה שיש גם תימני, שותף. תימני ורומני גנבו ביחד. תראה איזה קיבוץ גלויות, איזה כיף פה בארץ. איזה כור היתוך של גנבים. אתה יודע, אין שום סיכוי מהשיחה הזאת שאני אצא טוב. בסך הכל, המוזיקה זה 12 צלילים. כמה אופציות אתה יכול לחבר אותו? לא, גם לד זפלין עשו עם 12 כלים ויצא להם, לא יצא להם הפרח בגני. איך שאתה מכיר אותי? אם היית יודע שיש שיר כזה, היית יוצא את העיבוד, תגיד את האמת. מאיפה אני מכיר אותך בכלל? לא, אז שתדע שכן.
תעשה לי טובה, פעם הבאה תתקשר אליי בנושאים אחרים לא גנבות, יעשה לי טוב. אז פעם הבאה אל תגנוב. אוקיי, אורי, בשבוע הבא אנחנו נביא באמת את גרסת ראובני לכלל תרבות הזו, ותודה רבה לך. תודה, גיא. ועד כאן עם תגובת ראובני שכל כך חיכינו לה, איש שהואשם, שהוא זה שניהל את המנגנון של גניבת השירים. בוא נראה אותו, נגיד שברגע שאבי גבאי יעלה, אנחנו כמובן נחזור חזרה לנאום. כנראה, אחרי טענות היוצרים בסדרה שאנחנו שידרנו, היסטוריה הגנובה של המלך, הגיע תור התגובה של מאיר ראובני, מהאחים ראובני. הדברים לפני זה, הנה תזכורת לעיקרי הדברים שאנחנו שידרנו כאן, תזכורת שערך אורי ירושלמי. מלך ינדה, הוא הקליט את זה במקלט, חפר. איפה הכותב המקורי? אף אחד לא חשב. יום אביב, בהיר בצח, אותך אני זוכר. את גופה משכה בשבן מור ובסמים. אני בן אדם בארץ שלא מכיר את השיר, אבל זוהר ארגוב, לא אבא פרנסיס. לקחו זמר והפכו אותו למכונת כסף. פגשתי את ראובני, אמרתי לו שזה שיר שלי, הוא צחק בפנים. אני המקורי, זה מה כואב, זה כאילו כל הזמן סכינים. כן, שוב גיא, מי שהפיקו את ים של דמעות הם בן משה פקות, לא ראובני, ועכשיו מאיר ראובני מגיב לדברים. הנה הכתבה של מאיה נהור, יאיר קמפל ושלי. נשאר מהזוהר מכל השירים שבשם. אני לא אמרתי איך ללכת, שבי פה. אני, אפ, אפ, שבי פה, לא לקום, לא לקום, פה. כן, שבי פה, מה אתה רוצה? זה מאיר ראובני, מהאחים ראובני שהפיקו את זוהר ארגוב. ראובני אחראים להצלחתו האדירה של זוהר ולהפקתם של בין 700 ל-800 עריכי נגן. אני הפקתי בשנות חיי סדר גודל של בין 700 ל-800 עריכי נגן. מלאך ילדה, זכיתי שישמעו אותי, לא ברדיו ולא בטלוויזיה, ואני המקורי. אותו מפיק שלי, הוא היה מפיק שלו. אני הפקתי את התקליט הזה של חזקאל מטרי. נגיד לך, רגע, אם אתה לא היית מזכיר לי, לא הייתי זוכר. אנשים ששרו שיר פעם ראשונה וזה לא הצליח, ומישהו אחר לקח והצליח בו יותר, זה צריך לעשות להם כבוד לפי דעתי. אדרבה ואדרבה. אדרבה. ועוד אחרי שראיתי שכל כך תעודה כזאת היה לשיר הזה, וואו, זה כאילו כל הזמן סכינים, סכינים, סכינים. על מה הם צריכים ללין ועל מה הם צריכים להיעלב? אין פה שום מקום להיעלב. אדרבה. זה כאב לי כזה, כי כאילו הוא לקח את התהילה ולמעשה הוא החיקוי. לוקח את זה, זה הקדמה, אז אני לוקח את זה אליי. חוקר המוזיקה דודי פטימר אומר שגם חלק מכותבי השירים נשכחו או הושכחו. כביכול רשום על התקליט עממי, שזה אומר באותה תקופה שלא ידעו מי כתב, מי יצר או לא רצו לדעת. נזכר אני במבטך, איך זה לחיות בקרבתך, לנשק לך את ידך ולחוש את חום ליבך. נזכרתי לראובני, אמרתי לו רק רגע, אתה לקחת את השיר הזה מהתקליט שלי, שם כתוב מי כתב את השיר, ואתם כותבים אחר כך, כותב לא ידוע, למה כל הבלוף הזה? אל תשכח שבאותם שנים ההתייחסות האבסולוטית לכותב היא הייתה הרבה יותר פרוזאית. זה היה, היינו עושים והיינו מבררים, הצלחנו, הצלחנו, לא הצלחנו, לא הצלחנו. כשלא ידענו, כתבנו עממי, מה לעשות? כשאני תשכח את ראובני, אמרתי לו, למה לא ידוע, אז הוא אמר לי, לא, אני ערכתי את זה. אתה מבין? זה כואב. אני לא מכיר את המקרה הזה בכלל. זה הפתעה בשבילי. עד היום הבן אדם לא קיבל את המלוגים. השיגש למי שהוא נתן. אני לא קיבלתי את זה ממנו. אני קיבלתי מסר עם רשימת השירים, לך תשבור את הראש. ואני שברתי את הראש כמה שיכולתי. מה עוד שאקום לא היה עומד עלינו על הצוואר כדי שנוודא במאת אחוזים?
אנחנו בתקופה ההיא, זה היה בתחילת הדרך שלנו גם. לא היה לנו את הידע האבסולוטי איך להגיע למקורות. השתדלנו, אני חייב להגיד לך, יותר מאחרים. בכלל כל האלבום הראשון זה שירים שלקחתם. גם השני, גם השלישי, בחלקו. הרביעי, בחלקו, החמישי היה כולו שירים... מדי כמעט כולם היו של עוזי חיטמן. כותבים היו, אבל לא היו מוכנים לכתוב לנו. אז יצרנו יש מאין. מה לא בסדר? ניקולס. לא נכון. תשמע את זה. זמן לרדנדה, דיליגי בצבדים. בעבר היו זמנים שהיינו מבלים. אז מה הבעיה? זה הרעיון שלי. קודם כל, היה לי פלייבק מוכן של הזמר, שאני הפקתי אותו גם כן. התקליט של ניקולס הצליח, מבחינתנו, אצלנו זה בלשון המעטה. פניתי לזוהר, ואמרתי, זוהר, מה דעתך, נעלה את הפלייבק של השיר הזה, על השיר של ניקולס. והוא אמר לי, תגיד מה שתגיד, אין בעיה. ושאלו אותי, מה, אתה לא מפחד? אמרתי לה, למה? אם זה טוב, זה טוב. אני הקלטתי את זה, את השיר הים של דמעות, אני הקלטתי ב-71. שזה הרבה שנים, הרבה לפני זוהר ארגוב. אין בן אדם בארץ שלא לא מכיר את השיר, אבל זוהר ארגוב, לא אוהב הפרנסיס. אוקיי, אז בבקשה תפנה לאחים בן מוש, הפיקו את התקליט הזה ולא אני. אין לי מושג, ואני שוב שומע את זה לפעם ראשונה בחיים. רק אני שומע עכשיו בתקשורת, ים של דמעות, לא יודע, אני לא יודע מה מדובר, מה לא בסדר. היא הקליטה את השיר ב-71, לא יודעים שזה הביצוע המקורי הוא שלה. אז מה נעשה לה? אתם לא צריכים להיכנס לזה, שמע מה אני אומר לך, נמיר שוב, יעשה לינדה, אף אחד לא הכיר את זה שנים. אני יוצאתי עם חיים משה, אני עלית, אז מה? מה עשיתי? הוא לא דיבר, ככה זה, נו מה, אז מה הבעיה? תראה, מעכשיו זה נשמע כמו דלילה של זמירה חן, ממש מזכיר הבתים, שים לב. אתה מדבר על פרח בגני? גם העיבוד דומה, גם כמובן הלחן. אוקיי, אז מה השאלה? האם ידעת שזה מזכיר שיר אחר? פעם ראשונה שאני שומע את זה. את השיר הזה, כמה שאני יודע, אני קיבלתי אותו... יחד עם אחי אשר שעבדתי בהפקה הזו, על סקיצה, על קלטת, והבאנו אותה לזוהר, וזוהר במתכונת שקיבלנו אותו לא רצה לשיר אותו בכלל. להפך, שימי תבורי קיבל אותו ראשון, והוא המליץ על זוהר לקחת אותו. אתה אמרת בעצמך משנות ה-70. אני בשנות ה-70 עוד לא הפקתי. אני רק בשנת 73 התחלתי להפיק מוזיקה. צריכים לבוא ולהלין על אלה שמתיימרים ואומרים שהם כתבו והם הלחינו. מה לי ולהם? אני קיבלתי את זה כמוצר מוגמר. והשתמשתי בו, ואיך אומרים? השמיים מגבול. מעניין איך לקחו זמר והפכו אותו למוצר מכונת כסף, אפשר להגיד. בלי לבחול בשום אמצעים, כאילו, בין אם זה עיבודים, אין פה קרדיטים, בין אם זה הלחנים, בין אם זה השירים. אנחנו נברנו בתוך חפירות, לקחנו דברים שבאמת לא יצאו ולא קרה להם כלום. וראה זה פלא, הם אצל זוהר הפכו להיט. אני אספר לך עוד משהו, סקופ. כל שיר שזוהר היה נוגע, זה להיט בטוח כמעט היה. לא היה לנו בעיה. אם הייתי יכול היום להקליט אותו מהבוקר עד הערב, יום, יום, שבוע, שבוע, ערב, ערב, משך שנה שלמה, הייתי עושה 500 תקליטים, שם אותם בצד. איך זה? אני עדיין מנסה להתאפס בשאלה שלך המרכזית. כאילו עשינו איזשהו עוול ולקחנו קאבר שידוע, לא ידוע, וזוהר לקח אותו ועשה אותו להיט היסטרי. מה לא בסדר? כן, אז לפני תגובת ראובני שנביא בסוף התוכנית, נגיד שגרסאות כיסוי לשירים הן דבר נהוג בתעשיית המוזיקה, ושהאחים ראובני פעלו במסגרת זכויותם, כי הפלייבק של הרקדש, ששימש לאחר מכן את השיר בעבר היו זמנים של זוהר, היה בבעלותם.
ציבור יעמוד בזה. תודה רבה לכם. אנחנו מחויבים לתת את תגובת ראובני כפי שהבטחנו, וזו התגובה. ראובני הפקות בולטים בתעשיית המוזיקה הישראלית בהגינותם, נאמנותם ליוצרים ולאומנים מזה קרוב ל-40 שנה. מאז ומעולם מקפידה החברה לעמוד לא רק בדרישות החוק, אלא גם בדרישות המוסר וההוגנות הגבוהות ביותר בתעשייה. החברה מבינה כמובן לליבם של המבצעים, שלא זכו לתהילה או להערכה לה זכו מבצעים אחרים שביצעו את אותן היצירות אחריהם, אך שמחה על חלקה בהבאת אותן היצירות ללב המיינסטרים הישראלי. החוק הישראלי כמובן מתיר במפורש להקליט מחדש שירים קיימים בכפוף לתשלום תמלוגים ליוצרי השיר באמצעות אקום, גם מבלי לקבל את רשות המבצע המקורי או לתת לו קרדיט. הצלחתם של היוצרים היא כמובן הצלחתה של חברת ההפקה, ואין כל אינטרס למנוע קרדיט מן היוצרים, אלא להפך, החברה גאה להעניק את הקרדיט למי שמגיע. החברה תסייע ככל שביכולתה לברר כל טענה קונקרטית בנושאי זכויות יוצרים מול הגופים הקשורים בה. חשוב להבהיר שאין זה באחריותה של החברה, אלא באחריותם הבלעדית של אותם הגופים והצדדים. ספי עובדיה